כמו שהבטחתי לכם, למנה הראשונה אנחנו הולכים להכין סלט תאילנדי. סלט תאילנדי זה אף פעם לא רק קלים, זה תמיד עם איזה בשר, עם איזה דג, עם איזה משהו ככה שיוסיף לנו עניין בסלט. אני בחרתי בכבד עגל, נתח לא כל כך פופולרי לצערי, וחבל, כי הוא צריך להיות פופולרי. הוא טעים, הוא בריא, והוא נורא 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 זול. אני אראה לכם אותו. סוג הדברים שלא אוהבים להגיד בטלוויזיה, אבל אין מה לעשות. נתח של כבד זה לא הדבר הכי פוטוגני בעולם, אבל זה לא מה שאנחנו רק מחפשים. אנחנו מחפשים שיהיה לנו טעים, שיהיה לנו נוח בכיס בימים האלו, ובעיקר שיהיה נורא נורא קל לעבודה. אז זה יש לנו, אבל זה בכל זאת סלט, ואנחנו פה בישראל אוהבים סלטים. אני משתמש במלפפונים, לא סתם מלפפונים, גורי מלפפונים, מלפפונים קטנים, בייבי, נבטים. אנחנו ניקח גם בצל סגול, פלפל חריף, וגם ליים, כי אין דבר כזה בתאילנד בלי ליים. ובואו נתחיל פשוט לעבוד. בצל סגול. אני משתמש אך ורק בירקות ישראלים, מקומיים של חקלאים ישראלים שתורכים כל כך קשה כדי שיהיה לנו את התוצרת שלהם. ובייבי מלפפונים זה דבר נפלא. בייבי מלפפונים זה נשמע יפה שאומרים בייבי מלפפונים. אני, אם הייתי אומר תינוקות, זה נשמע קצת מוזר, אבל לאחרונה כל חיי מקושרים לתינוקות, וכן, אני מדבר ברבים, הם הגיעו בצרורות פה, ישר בתאומים, ושירנקה גם בהיריון עכשיו, אז בכלל חגיגה פה. אז יש לי גם גורי מלפפון וגם גורי אדם. ומיד עוברים לפלפל חריף. בין כמה טבעות, לפלפל אחד שלם, שום פנינה, שן שום אחת ענקית, שחוסכת לי את כל העבודה. קבלו איזה יופי, הכל משן אחת. כמו שאתם שם לב, זה סלט מאוד עוצמתי. כדי לרקח טיפה את המעלומה, נוסיף גם נבטים. שלנו. כמה עלי ננה. ממש, שימו לב, בלי מאמץ, חיתוכים גסים. עוד משהו מסל ההפתעות שיש לי פה. אני אוהב לקחת גם בצל ירוק. נחלק לחצי ושימו לב לחיתוכים. החיתוכים הם מהירים, גסים, שיתנו לי סלט נפוח וטעים ומרענן. וגם מערבולת של טעמים בפה. כי באוכל תאילנדי אנחנו מחפשים את המערבולות, אנחנו מחפשים שמשהו יסעיר אותנו, שיהיה טעים מאוד. והרי לכם סלט סופר פיקנטי וטעים שמחכה פה בצד. אני משתמש במעבד מזון גדול, בעל נפח, שכל המשפחה יכולה ליהנות ממנו, ואני לא צריך להכין את הרוטב שלי מספר פעמים. הוא חוסך לי את כל הקיצוצים. ג'ינג'ר בגסות, בתוך המעבד. סומסום שחור. אפשר להוסיף ישר למרינדה, אפשר להשאיר אותו גם לקישוט בסוף. שלוש שני שום, או שן שום אחת ענקית, כמה שבא לכם. סוכר, פיש סוס, רוטב דגים, שאנחנו כל כך אוהבים מהמטבח התאילנדי, סויה, שטה. מעט, מעט, מעט שמן חמניות. קדימה. סופר מהר, סופר קל, וכדי להשלים את הרוטב שלנו, חייבים ליים. גם מדלל את הרוטב, גם מעניק את הטעמים הכל כך, אפשר להגיד אומאמי, ממש טעמים מיוחדים שרק הליים יכול להעניק לנו. בואו ניתן ערבוב מהיר. והסומסום השחור כל כך מפנק ומעניין בפה, שזה כל כך כיף. ועכשיו, הנתח. אני פורס את הכבד לאורכו.
שימו לב כמה הוא יפה ונוח לעבודה. מעט שמן. מידיים ככה, בעדינות. יש לי ממרח שמשלב גם סומסום וגם סילן. קצת מתיקות. עם הטעמים של הסומסום שיש לנו גם בתוך הוויניגרט, ככה שהכל משתלב נפלא. אני מורח ממש בעדינות. הסיבה שאני עושה זאת, כי ברגע שאני אנח את הכבד על הגריל, אנחנו נקבל קרמול כל כך טוב מהסילן. טעמים נפלאים שרק סומסום יודע להעניק. ואנחנו נקצוץ הכל לתוך הסלט. אז בואו איתי, אפשר לגריל עכשיו. גריל סופר עוצמתי. עובד בשיטה נורא מיוחדת, ככה שהשומן יכול לטפטף, אבל אנחנו לא לקבל פה להבה אדירה, הוא מונע את הבערה המיותרת. כבד זה נתח שאוהב סליעה מהירה, חמה ביותר, כמעט בלי התעסקות. אני משתמש בנייר סופג, שלא משאיר סיבים על הבשר. אתה יכול לראות ממש כמה מהר הוא נצלה, כל הדם עלה כלפי מעלה, ובקלילות. הכבד שלנו מוכן, כמו שאמרתי לכם, אני משתמש בנייר סופג שלא משאיר סיבים כדי לספוג את כל שאריות הדם, במידה ויש כאלו, ואת השומן. כבד, כמו שאמרתי, גם נוח נורא נורא לעבודה ומהיר להכנה. סילן, הממרח עם הסומסום. פשוט נפלא. הכל פה מתערבב עם העלים, כבר נראה נפלא. מזכיר בהחלט סלט תאילנדי, שיקח אותנו הרחק מפה. הוויניגרט שלנו. יכול לראות פה את חתיכות הסומסום. זה סלט עצום של ירקות, נבטים, קווי דגל, הכל במרינדה סופר תאילנדית, חריפה, מתוקה, חמוצה, כל הטעמים שכולנו אוהבים, בום, משגר אותנו לחופים הכל כך אהובים בתאילנד, והכל פה מנווה ירק. תראו איזה יופי, כמה קליל, מהיר, תיאבון. ערוץ האוכל